אנחנו כמובן לא יכולים שלא להתייחס לפיגוע אתמול בבאר שבע, ואמרתי את זה הרבה זמן ואני חוזר ואומר, מי שלא רוצה לראות את המציאות, מי שלא רוצה לטפל בחנין זועבי וג'מאל זחאלקה וכל ההסתה שלהם כנגד מדינת ישראל, כנגד יהודים, הסתה שלהם בזירה בינלאומית, שלא יופתע שהוא מקבל אחר כך מחבלים מנצרת ומחורה. ומבחינתי כל הלגיטימציה שחלק מהאנשים גדולים וגדולים פחות נותנים לאותם חברי כנסת, זה דבר שהוא בלתי מתקבל על הדעת. זה דבר שמבחינתי פשוט לשחק באש, ואני גם מתכוון מראש הממשלה ומטה, כשראש הממשלה מקבל בלשכתו ברוב פר והדר את הרשימה הערבית מיוחדת, כולל זחאלקה, כולל איימן עודה, ונותן להם בזה לגיטימציה, ולא רק לגיטימציה, מעניק להם צ'ק ל-900 מיליון שקל, אז זה השלכות, זה התרגום המעשי. כמו שאני חוזר ואומר, הדבר מבחינתי בלתי מובן, בלתי נסבל, שאחרי כל הדיבורים עדיין לא התקבלה החלטה להוציא את התנועה האסלאמית מחוץ לחוק. זה שראאד סלאח ממשיך להסתובב בארץ ולהסית, זה גם חלק מהתוצאה. אני אומר גם, זה לא מספיק רק להוציא את התנועה האסלאמית מחוץ לחוק. חייבים גם לפעול ולהחרים את כל רכושם ואת כל חשבונות הבנק. זה בסמכותו של שר הביטחון. זה אפילו לא החלטת ממשלה, זה לא החלטת קבינט. לשר הביטחון יש כל הסמכות לפעול ולבצע את הדברים האלה. אני חושב שגם הנקודה שהיא חשובה, שהיא חוזרת על עצמה, אנחנו ראינו מחבל מאום אל-פחם, וזה גם תוצאה של אותו תהליך פסול של איחוד משפחות, גם במקרה של אתמול. עוד פעם, גם זה תוצאה של איחוד משפחות. אני קורא לשר הפנים פשוט להפסיק עם כל הנוהל הזה. מי שרצה איחוד משפחות, שיתאחד שם בעזה, בח'אן יונס, ברפיח, לא בתוך מדינת ישראל. אין דבר כזה, פשוט צריך להודיע מעכשיו והלאה להפסיק עם איחוד משפחות בתוך מדינת ישראל. אני חושב שבעזה מאוד ישמחו לאיחוד משפחות שם, ובטוח ששם גם יקבלו, ייהנו מחופש הפולחן, חופש דת, מכל גם זכויות האזרח, ואין שום סיבה שנמנע מהם להתאחד שם בתוך רצועת עזה, אבל לא כאן. תודה רבה. שאלות? כן, רוני. סליחה, אדוני, שמענו בצהריים שהקואליציה הסירה מסדר היום את ההצעה שלכם למימון מפלגות. אני מבקשת לדעת האם זו התשובה שלהם לכך שאתה לא תומך או לא עוזרים לקואליציה לקדם את מתווה הגז? תראי, קודם כל זה לא חוק מימון מפלגות, זה מפלגות שתומכות בחרם על ישראל. אני הגשתי הצעת חוק לפני 5 חודשים. היום זה היה אמור לעלות על הסדר היום בוועדת השרים לחקיקה. חצי שעה לפני כינוס הוועדה הודיעו לי שראש ממשלה דורש לדחות את ההצבעה או דיון בחוק לפחות לשבועיים, בלי שום הסבר, חצי שעה לפני זה, ואני חושב שזה, לצערי, זה מאוד אופייני לראש הממשלה. אני לא יכול לקבל דבר כזה, ומפלגות פוליטיות שגם בארץ וגם בעיקר בחוץ לארץ מספקות תחמושת לכל אויבי ישראל, תומכים בחרם, קוראים להפך לתמוך בחרם גם על המוצרים מיהודה ושומרון, גם מרמת הגולן. אין שום סיבה, וגם עוד פעם, חרם כללי לישראל, אין שום סיבה שהם יקבלו מימון מפלגות על חשבון משלם המיסים.
משלם המיסים משלם להם את המימון מפלגות, כספים לא מבוטלים, ואין שום סיבה שהם יקבלו. מה הקשר בין זה למתווה הגז, אני לא הצלחתי להבין. אז יכול להיות שהפתרון לעניין הוא סיוע שלכם בעניין הזה? אנחנו, כמו ששמת לב, מפלגה שמחברת את עצמה, יש לה עקרונות ברזל, והעמדה שלנו בטח לא תשתנה בהתאם לזיגזג כזה או אחר של ראש הממשלה. אנחנו לא מתכוונים לשנות את ההתייחסות שלנו למתווה הגז. אני רוצה להזכיר לך שתמכנו והצבענו בעד מתווה גז. אנחנו בשום פנים ואופן לא נתמוך בשום מניפולציה קואליציונית. ראש ממשלה עם כל הנחישות והעוצמה וכל הרטוריקה שלו, אין שום סיבה שלא ידרוש או משר הכלכלה לחתום על אותו מתווה גז, או שהשרים אחרים פתאום ילכו ויצטרפו, אבל אנחנו באמת לא הכתובת. אני חושב שגם זה פשוט הבל הבלים לעשות איזושהי קישורית בין שני הדברים. שלום. אתה חושב, חבר הכנסת ליברמן, שצריך להציב בטונדות בין ג'בל מוכבר וארמון הנציב, ואם לא, אז איזה פתרון אחר יש לך? והאם אתה רואה בזה חלוקה של העיר? תראה, אני חושב שאנחנו חייבים להחזיר ביטחון לאזרחי ישראל. לא רק בירושלים, אלא גם בבאר שבע ובקריית גת וברעננה ובכל מקום ומקום. עכשיו, לגבי איך עושים את זה, התפיסה שלי היא אחרת לגמרי. אני חושב שאנחנו פועלים באופן לא נכון. אני חושב שדיברתי על זה עשרות פעמים. אנחנו מנסים, ממשלת ישראל מנסה להתמודד עם דגי רקק, מבצעי פיגועים, לא עם אלו שנותנים פקודות, לא אלו ששולחים אותם מפגעים, ובלי שממשלת ישראל תתמודד עם מקורות הטרור לא יעזור שום דבר. אני חושב שעצם העובדה שחמאס בעזה מתייצב, ראשי חמאס מתייצבים מול המצלמות, נותנים פקודה לעבור מסכינים לפיגועי דריסה, לעבור לפיגועי התאבדות, קוראים לפיגועי איחוד בתוך מדינת ישראל ובתוך יהודה ושומרון, ויש להם חסינות. זה פשוט כישלון, זה בושה לממשלה. ממשלה שלא יודעת לרדוף אותם ראשי טרור שקיבלו ממנה חסינות בתוך רצועת עזה, שום דבר לא יעזור. שכל אחד מהם ידע ברגע שהוא נותן פקודה לעבור לפיגועי דריסה או לפיגועי התאבדות, שבאותו רגע הוא מטרה לגיטימית, ולא רק מטרה, המטרה הזאת תתבצע במהרה, שום דטונדות לא יעזרו. יבגני. מר ליברמן, היום התקיימה פגישה בין יאיר לפיד לראש הממשלה נתניהו. האם אתה קיבלת זימון לפגישה כזאת, ובהנחה שהיא תתקיים, האם תדרוש תיק הביטחון כמו שדרשת לפני הבחירות? אני לא מנהל כרגע משא ומתן קואליציוני ואני לא מתכוון לדרוש שום דבר. אני קיבלתי הודעה שראש הממשלה מתכוון להזמין אותי לעדכון ביטחוני, לא למשא ומתן קואליציוני. התאריך שם ומקום לא נקבעו, אז לכן כרגע אין שום גישה, אבל זה בטח ובטח לא מתפקידי כרגע לבקש ולא לנהל משא ומתן קואליציוני. ספי. שום... חבר הכנסת ליברמן, נוכח המצב שאתה מתאר והרפיסות שאתה מתאר ביחס לפעולות הממשלה ביחס אני מתאר עובדות. אוקיי, בסדר. השאלה, אדוני, האם אתה, בגלל התיאור הזה, נוכח המצב, קורא לחברך, נפתלי בנט, לפרוש מהממשלה ולהקדים את הבחירות? אני לא קורא לנפתלי בנט ולא לאף אחד אחר. כולם ילדים גדולים, כל אחד יקבל החלטות כפי שהוא מבין. אני חושב שעמדתנו ברורה וזה לא מתפקידי. ישראל צריכה בחירות עכשיו אבל? אני חס וחלילה, אתה שמעת ממני. לא, אני שואל, לא שמעתי.
אני חושב שמדינת ישראל צריכה להחזיר את הביטחון, וכל מה שקשור לביטחון, הממשלה תקבל מאיתנו גיבוי מוחלט. גם אם מביאים היום הצעת חוק, אני יודע, לפי בקשתו של שר לביטחון פנים, אפשרות לעשות חיפוש, כל דבר שקשור לביטחון, החזרת הביטחון, לממשלה יש מאיתנו גיבוי לא 100%, 200%. כלומר, לא התייאשת מנתניהו ומהממשלה הזאת שעוד ילכו זה בכבוד, לא קשור בעיניך. זה לא קשור לא לנתניהו ולא לממשלה, זה קשור לאזרחי ישראל. ואתה כל הזמן מנסה פה בכוח להרבה עניינים פוליטיים. אני חושב שאתה טועה, אתה מטעה, אתה מנסה גם להטעות, וזה לא כרגע בכלל לא עומד על סדר היום. הנושאים הפוליטיים לא עומדים על סדר היום. בשבוע שעבר התבטאה השרה מירי רגב בנוגע למה שהיא כינתה הרפיסות שלך ושל השר לשעבר אהרונוביץ' בהר הבית. יש לך תגובה על זה? תראה, זה כבר אני אעשה פרפרז על מישהו אחר שאמר שאפשר אולי להאשים גם דובר צה"ל גם בהתנתקות וגם במלחמת לבנון השנייה, ואני רק מציע שפעם בערוץ הכנסת תביא כמה תמונות כמו שאז דוברת צה"ל בילה בהתלהבות, מסבירה עד כמה חשובה ההתנתקות ואין פשוט תוכנית יותר טובה מזה. אז אני יודע, על אותו משקל. בועז. איך אתה מתייחס לאירוע של הפגיעה הקטלנית בבחור מאריתריאה? כלומר, אומרים, מכנים את זה בתקשורת, שהולכים לחקור את כל מי שפגעו. מה דעתך על כל ה... תראה, אני חושב שגם הדבר הזה הוא בלתי נסבל שאזרחים לוקחים חוק בידיים. אני חושב שמדיניות ממשלה מובילה לזה שיש פה אנרכיה. אובדן תחושת הביטחון, אובדן ביטחון, הם גוררים מאחוריהם אנרכיה. וכל מה שראינו לאחרונה זה באמת מראות שלא ראוי ולא מתאים, ואני אומר עוד פעם, אני שם אצבע מאשימה על ממשלה שפשוט גורמת לאזרחים לעבור לאנרכיה. תודה רבה. תודה רבה. תודה תקשורת.